איפה אתם אנשים, איפה אתם, מה שלומכם? כתוב לכם ריחן עמת המונים בית, ואני מתרגש. אני עכשיו בדרך לרעננה. הולכים לבקר אצל בוני, שעבר אצלנו ליווי מלא. שיפוץ מורכב ברעננה. והולכים לעשות על האש, חברים, נראה את הבית. קוראים לתימני על האש, עוזב הכל והולך. אז תהנו עם שאלות כמובן בתגובות, אם עדיין לא נרשמתם לערוץ. פעמון, פעמון, לא לשכוח חברים, וזה, נלך לראות הבית. בית יפה, שיפוץ מורכב, עבר אחלה, היה אחלה פרויקט, ומי שבליבו איתנו מרוויח, ובגדול, אז תהנו חברים, יאללה, קדימה. חברים, הגענו, יאללה. אז זהו, כן, איך היה לפני? מזעזע. אה? קצת שונה, קצת שונה. הייתה פה הריסה, בעניינים, בבלגן. לא הריסה, אבל בקטנה. כמעט קירות חיצוניים. וואלה. כן, בגרמי מדרגות, ובתוך הבית. מי פה? אתה עושה? לא, אני הגבר. את אותה? מה קורה? איפה אתם? איפה אתם? אין, הקבבים האלה. בוא, בוא, חכה. חבל הזמן. חכה, עוד לא אה? מה נשמע, בבית? גם זה לא מנת את הגנות הזר, שמלאי. מה הולך? בסדר, חיים שלמה מצלמה. אני תמיד למוד המצלמה, אתה רואה? כן, כן, דיברתי איתה. רגע, אני באתי ללאש, אני לא יודע מה איתך. לא פרייר, זה יוסף חי הקבלן. תפנק אותנו, תכף נעבור בבית ונראה הכל. אנחנו פה בפרויקט. יוסף חי פה הקבלן, מפנק אותנו. איפה אתם? איפה אתם? קבבים, אחלה קבבים. איך עבר הפרויקט, יוסף? עבר טוב. היה פרויקט מורכב קצת. מה הבית? כאילו, מה היה הביצוע פה? תכף ניכנס, נראה. היה פה שיפוץ עמוק. אוקיי. הריסות של כל קירות הבית. אוקיי. פירוק רצפות, ריצוף וחיפויים. כמובן, טיח פנים וחוץ, גם הרסנו את הכל. וואלה, מה היה האתגר פה מבחינת השיפוץ? במהלך השיפוץ התגלו פה עמודים שהם קונסטרוקטיביים, אבל הם... לא מספיקים. לא חזקים מספיק. אוקיי. אז הבאנו לפה קונסטרוקטור, שהוא נתן לנו מפרט עבודה, גם לגבי כל הקירות. חוץ. לעבות אותם. עיבוי עמודים וטיפול של... טיפול בקורוזיה של כל הברזל של הקורות. טיפול ממש לפי מפרט. עם הארמטיק 110 וכל החומרים של okay. השיקום בטוני. כל השליחת פה גורד. כל השליחת פה. כל היה פה שליחת ישן? היה פה שפריץ. שפריץ, או של פעם. הורדנו את השפריץ. והיה פה גם בלוק, כל הבלוקים פה זה החוץ, זה בלוק איטונג. אז הם היו פריחים. כשהורדנו את הבלוק איטונג, גם חצי בלוק של האיטונג ירד עם, עם ההוצאה של הזה. הבית קיבל פה מילוי בטון, רשת עם בטון, וטיח שחור שתי כיוונים. ואחרי הכל מרחנו פה רשת, בנוסף לרשת ששמנו בבטון. אוקיי. Okay. ושמנו פה רשת עם פי 200 של דקוליין. מעולה. שזה נתן לנו סוג של אישור אחרון של הקיר. למרות שהקירות פה הם מייקים שתי הכיוונים, פנים וחוץ, אבל בכל זאת עשינו את זה. כן, מעולה, אז תכף ניכנס. סורי בינתיים דואג לנו. אז תכף ניכנס לבדוק, נעבור על הבית, יהיה מגניב. טוב, חברים, אכלנו, סבלנו, היו אחלה קבבים. האוכל היה טעים. טוב, אנחנו בבית, בשיפוץ ברעננה. כן. שיפוץ, בכללי זה יותר מורכב מבנייה מאפס, כי קיבלת פה בית מאוד ישן. כן. והיינו צריכים להפוך אותו. שיפוץ מורכב. כל הבית, כל הפנים, הרסנו את כל הפנים. מה, היה פה בית מאוד ישן. היה פה גם הריסה קטנה, נכון? הריסה... היה פה כל הבית מבחוץ שפריץ. אוקיי. כל הפיתוח היה משתלבת שפירקנו. פה זה אבן בזלת שעכשיו שמנו פה, ועוד לא, עוד לא סיימו פה, אבל צריכים לסיים פה ביום יומיים הקרובים. העמודים האלה היו עמודים
פה עשינו עיבוי עמודים, הקונסטרוקטור ראה את העמודים וישר אמר לעבות אותם. אוקיי. היו 20 על 30. כל ה, בעצם כל המפרט, כל החוזה בוצע מול, מולנו, נכון? מול צורי. בונים בית, כן, מול צורי. שאנחנו הגדרנו בעצם את המפרט מולך, כן, מה מומי. כן, אנחנו ישבנו בינינו. שזה מאוד חשוב, שדברים לא יישארו בעצם בתפר. כן, ואתם סגרתם את כל הפינות הקטנות ש... בינינו, ביני לבין הלקוח, נסגר כן. מראש והיה ובאמת שקט. ובאמת אחד הדברים שהלקוחה פה אמרה לי, שהבאת לה שקט. כן. הרגעת אותה. ברוך השם, כן. מגניב. אז בוא ניכנס, נראה את הבית. אז בעצם שליח את הכל חדש לפה, נכון? הכל חדש. גורד? הכל גורד חדש. אוקיי. תנסה לתאר לנו מה היה פה ומה בוצע. פה, בהתחלה פה היה הדלת. אוקיי. פה הייתה, מפה הייתה הכניסה לבית. אוקיי. ופה היה מדרגות, כניסה ככה לבית. ואנחנו שברנו את הקיר הזה. ופה הוספנו עוד קיר, עד לעמוד פה, הוספנו את הקיר הזה. אוקיי. ו... ריצוף פורק פה? ריצוף פורק, כל הבית. אינסטלציה, חשמל. שטיח היה כל הבית. שטיח מקיר לקיר? כן, ומתחתיו ריצוף. אוקיי. פירקנו את הכל. פה היה חדרים. שברנו. גם חלונות היו ישנים, נכון? הכל, היה חלונות טיס ישנים. נראה, שמו פה 7-300, ארבעש... כאילו בלגי. כן, ופה... פה כביכול נגמר הבית. אוקיי. אנחנו הרחבנו כביכול מפה, שברנו את הקיר החוץ, והרחבנו את הבית עד סוף הגגון של קומה א'. אוקיי. זאת אומרת, היו פה הרבה שבירות בהתחלה. המון, המון, כן. אוקיי, מתי התחלתם את הפרויקט? בדצמבר, ינואר? אמצע דצמבר, פחות או יותר. אוקיי, ואנחנו עוד שבועיים לא פה. עוד שבועיים, פחות משבועיים. בערך 5 חודשים, חצי שנה. כן. זה פרויקט כזה גדול, זה יפה מאוד. כן, בית הוא גדול. אוקיי. מדרגות? מדרגות הן מגרנית. אוקיי. פשוט שלחנו אותם לאיש של השיש שייתן להם את הקונטרס מסביב, והוא הביא את הרייזרים. כאילו, התאמנו להם, כאילו, עשינו אפור לבן, רייזר לבן, מה זה רייזר, למי שלא מבין? רייזר זה הנח של המדרגה. מה שהעומד, כאילו. אוקיי. זה בעצם. כן. כן. זה, חלק כן. הזה. כן, כן. אוקיי, אז הוא עשה את זה, ואתם התקנתם פה את כל המדרגות. כן. אוקיי, בוא נעלה. מה היו פה האתגרים בעצם בשיפוט עצמו, ההריסה או... היה פה המון הריסות בהתחלה, וגם הקירות. כל הקירות בבית, בגלל שזה היה בית ישן, כל הקירות בבית היו ממש לא ישרים. אם היינו שמים לייזר, היינו צריכים לאשר את הקירות ברמה של... אוקיי. לעבות קיר עם רשתות ועוד איזה 5-6 סנטים. אז התקנתם מייקים פה? מייקים בפנים ובחוץ, כן. אוקיי. ממש הכל גורד. כן, הכל ירד. אוקיי. בואו נפריע לך רגע, נעלה. כן. כן, כן. אז עם רובה פה? כן. אוקיי. זה רק פה חדש. כן, כן. אז גם כל הריצוף פה חדש? כן, פה כל הקירות בפנים נהרסו. פה אנחנו בנינו פה קירות חדשים. עשינו, יש פה 3 חדרים בקומה הזאת. ומקלחת שירותים, עושה כרגע את הסניטריים הסופיים. אוקיי. שגם כל החלונות פה הוחלפו? הכל הוחלפו. היה אמור להיות פה כיס, הבנתי, ממנה ובסוף. היה חלונות כיס, ושפירקנו את הכיס בשביל לשים, לקחת מידות לאלומיניום, אז הכיס היה מעץ כולו, בפנים בחוץ, ועליו היה שפריט. אז שפירקנו, הכל נפל. מה שנקרא אופס. כן. אנחנו עוד הרחבנו, קטנו כביכול את החלון, בנינו את הקיר הזה, בשביל להקטין אותו. מה שכן, אתה רואה פה שאנחנו היינו מוגבלים בגובה, כי פה יש חגורה, קורה יורדת. אוקיי. אז לא יכלנו לעלות את החלון עוד למעלה. וגם לא אפשר היה לשים ארגז מסתר. אי אפשר לשים ארגז מסתר, נכון. כן. זה מונובלוק. כן. מי שלא מכיר, ככה נראה מונובלוק. נכון. אוקיי, חדרים מיזוג. מיזוג תדירן, כל הבית תדירן. אוקיי. מנועים התקנו על הגג. אוקיי. כל הבית כל הבית 3 שכבות שפכטל, אפילו יותר איפה שהיה צריך. ממש הכל פה מאפס, נכון היה? הכל פה מאפס, כן. היה מקומות שבכלל לא היה, זה לא היה מקלחת, והפכנו את זה למקלחת. פה זה חדר ארונות. יפה.
חשמל גם, כמובן, חיבוד חדש. הכל חדש. אני רואה פה. כל הבית חדש. כל החיבוד. כל הבית הוא חדש. חשמלאי זה, איך קוראים לו? חשמלאי יואב גולן. תותח. כן. יפה. עכשיו, יש פה עוד קומה, אבל פה אני רואה מדרגות. כל הנושא הזה גם חדש, אם אני זוכר נכון. כן. פה היה מכאן מדרגות, פה היה פתח של דלת, מפה היו עולים לקומה למעלה. אוקיי. בגלל שהלקוח רצה שיהיה לו יותר מרחב פה. אוקיי. אז אנחנו הרסנו את הגרם מדרגות הזה. כל הגרם נהרס. הורדנו אותו, ובנינו, יצקנו פה גרם חדש לפי תוכנית של המהנדס שהבאנו. תוך כדי תנועה. תוך כדי תנועה, כן. יפה. טוב, אז בוא נעלה למעלה. זה התוספת שאנחנו עשינו. אוקיי. זה התוספת. אה, מגניב. איזה יופי. זה כביכול היה פה. כל זה היה. ככה עד לפה היה, היה לה כביכול פה מרפסת עד לפה. אנחנו שמנו פה, יש רלס פלדה בעובי 20 סנטים. אוקיי. דאבל טי. בשביל להחזיק את התקרה הזאת ואת התקרה. יש פה גג רעפים. כן, להחזיק את התקרת רעפים פה ופה. וגג רעפים ותקרת גבס. הבנתי. וכמובן מקלחת שירותים. זה החדר הורים פה. כן. מקלחת שירותים. סקיילייט למעלה. יפה. ופה יש מרפסת. יציאה למרפסת מהחדר הורים. המרפסת. ממש פרויקט. מורכב, אבל כן. יצא טוב. כן, יצא טוב. תשמע, אני הייתי מעורב פה בהצעות מחיר. כן. קיבלנו הצעות מחיר, תראה, עשינו תקציב, אז ידענו לקראת מה אנחנו הולכים. אוקיי. אבל היו גם הצעות מחיר מאוד מאוד גבוהות וגם מאוד נמוכות. שלא יחידו את כל המפרט שאנחנו רצינו. אוקיי. כשבן אדם ניגש לשיפוץ, ואתה עושה הרבה שיפוצים, מורכבים בעיקר. כן. מה חשוב? כאילו, איזה טיפ אתה יכול לתת למשפחות הבונות או המשפצות? איך לגשת לפרויקט שיפוץ שהוא מורכב, זה קשה. כן, במיוחד שיפוצים מורכבים הייתי ממליץ להיכנס לעובי הקורה, איך שאומרים. מבחינת המפרט, מה מקבלים? מבחינת המפרט, מה מקבלים? לדעת בתור שהלקוח ידע מה הוא רוצה לקבל בסופו של דבר. לא באמצע הדרך, בסופו של דבר. אוקיי. כי אם הלקוח יודע מה הוא רוצה בסוף, אז נמנעים כל השינויים. מה זה אומר? זה אומר הריסות מערוסים, זה אומר, כן. פינויים, גדלים, צודת בניין, ניקיון. גדלים של החדרים שהוא רוצה, המקלחת, איזה גודל. מה יכול ליפול לי בין הכיסאות מול השיפוצניק שכביכול הוא נותן לי הצעת מחיר מאוד זולה ואני לוקח, אבל... תראה, בזה יש המון דברים. המון. אני נכון. בגדול משתדל להיכנס להכל, לדעת הכל. כל אחד עושה, לא יודע מה... לפעמים ראיתי הריסות שמתמחרים אותה מאוד גבוה. כן. שזה חלק מה... אתה יודע, כן, הלקוח בדרך כלל לא מבין כמה, נכון, כמה עולה הריסה. כן, אבל פה בגדול, לסבר לך את האוזן, פה בגדול יצאו קרוב ל-25 מכולות. 25. 25 מכולות, שאני בתכנון שלי, ותראה במפרט, רשמתי לכם 15 מכולות. נכון. אוקיי, אז תראה, הפרש של 10 מכולות ש... לרעתך, כן, כאילו. כן, זה דברים שאתה לא יכול להביא אותם בול, ממש מדויק, אבל חשוב, חשוב לדעת את ה-99-95%. מה קורה ברגע שאני לוקח שיפוצניק כשהוא מפסיד עליי? ברגע של מפסידים, אז מתחילים לראות בעיות. אוקיי, הבעיות יכולות להיות שונות. כן מגיע, לא מגיע. או באיכות החומר, או באיכות העבודה, או כמו שאתה אומר, מגיע, לא מגיע, הולך לעבודה אחרת שהיא יותר רווחית לו. וככה באמת השיפוץ נראה כמו שהוא נראה, כמו שהוא ייראה. לגמרי. ופה פרויקט לקח חצי שנה? כן, פה זה פרויקט... שזה יחסית מהיר לפרויקט כזה מורכב. כן, פה זה כביכול ממש פרויקט גדול, כביכול הוא נראה קטן, הבית הוא בסביבות ה-300 מטר. 350 מטר. אוקיי. הפרויקט התארך אפילו בעוד איזה חודש וחצי, חודשיים, בגלל בלטם שאנחנו לא ידענו שזה היה חיזוק עמודים של כל הבית. העניין של עמודים, כן. ושיקום בטונים של כל הקורות מסביב. היה קורוזיה, ראו את הברזל בכל הקורות בהיקף. אוקיי. בפנים ובחוץ.
כשאנחנו באנו להוריד את הטיח, בכלל נפל לנו טיח בעובי עד לברזל. שזה לא תמחרת מראש. שזה לא תמחרתי, כן. ואז תוך כדי הייתה... ואז תוך כדי אנחנו ישבנו ודיברנו... ישבת עם הלקוח? כן, דיברנו על זה והסברתי להם, והבאתי גם מהנדס שייתן מוכר. כן, צריך להבין שבשיפוץ, בניגוד לבנייה רגילה, לפעמים יש הפתעות. כן, בשיפוץ יש הפתעות ש... לא בהכרח שהקבלן יודע מהם. כן, כן, הנה דוגמה. כן, זה דוגמה אחריה ממש. אבל בגדול, מה שכן, הכל התנהל פה ב... ואיך אני לוקח את הקבלן? הוא צריך להיות רשום בפקס הקבלנים. ברור. כי שיפוץ של שירותים מקלחת זה לא אותו דבר כמו... זה צריך להיות בנייה. כן, ושיפוץ כזה לא הייתי נותן לקבלן שהוא לא קבלן רשום, או קבלן רשום קודם כל. כי יש פה, היה פה המון דברים שהיו צריכים לתפוס את הדעת, לחשוב. זה לא כמו שאתה, כמו שאמרת, מקלחת להרוס, לעשות שתי נקודות מים וקרמיק, איתום וקרמיקה. פה היה צריך לחשוב גם על להחזיק את התקרה, את הגג גרפיץ שעלה בשבע רעפים. תוך כדי השבירת קירות היינו חייבים גם לחזק את כל התקרה עם רגליים, ואחרי זה לבנות. היה פה המון מחשבה, המון חשיבה, כל יום מראש חשבנו מה עושים למחרת. והפועלים שלך. כן, עובדים שלי. גם יתרון, היא אמרה לי שמגיעים כל יום ועבדו פה בקצב, חבל הזמן. העובדים שלי, על שמי כאילו, הם העובדים הקבועים שלי כאילו, הצוות האורגני שלי. כיף גדול, כמה זמן נשאר לנו פה, כאילו מה נשאר לנו לעשות? נשאר פה השלמה של האביזרי קצה של החשמל, שצריכים להגיע. נשאר כלים סניטריים, ארונות וכיורים במקלחות, שגם זה אמור להגיע בימים הקרובים. ניקיון וכניסה לבית. ניקיון וזהו. שבועיים ככה? אני חושב שפחות. אוקיי. פחות, אני מאמין שזה תוך שבוע, אם מגיעים החומרים בזמן, תוך שבוע אפשר לצאת מפה. אליפות. יפה. אין עליך, אלוף. תודה לך, תומר. תודה.